שלום לכולם, אני רוצה ללמד אתכם קסם מרשים מאוד. זה קסם שתמיד אפשר לעשות, הוא טוב מאוד. בו הג'וקרים משחקים את התפקיד של השוטרים, והקלף שהמתנדב יבחר וישחק את התפקיד של הפושע. עכשיו תראו איך זה קורה. יש לי כאן חבילת קלפים, אפשר לראות שהיא נורמלית לגמרי. אני אפילו אערבב את הקלפים. ניתן למתנדבת גם לערבב. תערבבי בבקשה. בסדר, את מאשרת שזה מעורבב? מעורבב ביותר. בסדר. עכשיו תבחרי איזשהו קלף. אני רוצה את זה, הנה, הקלף הזה הוא 8 לב. בסדר. הוא אתמול הואשם בפשע חמור מאוד של ניסיון גניבה. מיד אחרי הפשע הוא ברח לכאן. הוא ברח למקום הזה בדיוק. הג'וקרים, מיד כשהם שמעו את זה, התחילו במרדף. הג'וקר הראשון התחיל מכאן. את המרדף, כן. והג'וקר השני התחיל את המרדף. הוא מכאן, הם התפצלו. זו השיטה הכי יעילה שלהם. עכשיו מתנדבת, את יכולה לחתוך בבקשה את הערימה ולהשלים? כן. בסדר. עכשיו אני אאתר את השוטר הראשון, נראה את מי הוא מצא חפים מפשע. אותם הוא מצא חפים מפשע. ג'וקר שני. איפה הוא? אוי, הנה, הוא כאן. הוא מצא את אלה חפים מפשע. עכשיו תחתכי עוד פעם את החבילה ותשלימי בדיוק כמו מקודם. עכשיו נעשה כמו מקודם. ג'וקר ראשון, חפים מפשע. ג'וקר שני, חפים מפשע. נשאר קלף ביניהם. מעניין אם הם תפסו את האשם האמיתי. כן, הם תפסו את האשם האמיתי. הג'וקרים שוטרים הכי טובים. יש שאלה? כן. איך עושים את זה? ברור, שאלת השאלות. אוקיי, מוציאים את שני הג'וקרים מהחבילה, הם השוטרים. מערבבים את החבילה, אפשר לתת להם להתנדב לערבב, כמו שכבר אמרתי. ואז אנחנו מוציאים את הקלף של המתנדב. נגיד, במקרה הזה, 4 מאוין, 4 יהלום. ואומרים שהוא הפושע. בזמן שהמתנדב שלנו מרוכז בקלף הזה, אנחנו מקבלים עצירת זרת על 4 קלפים. סופרים 4 ועושים עצירת זרת. עצירת זרת זה שמהצד הזה הכל נראה נורמלי, אבל מהצד הזה יש לך קצת רווח. אחרי 4 קלפים. רגע, הנה העצירת שלי. בסדר. ואז אומרים שהוא ברח לאנשהו, והלאנשהו הזה זה בעצם העצירת זרת שעשינו מקודם. אז מה עושים? מכניסים אותו בתוך העצירת זרת. אוקיי. ג'וקר ראשון סופרים 4 קלפים מהסוף, מכניסים אותו. ג'וקר ראשון סופרים 4 קלפים מההתחלה ומכניסים אותו. אתם יכולים לזכור מה אמרתי מקודם על 4 קלפים מההתחלה? רגע, אבל אתה אמרת קודם שאחרי 4 קלפים מההתחלה שמת את הקלף הפושע. נכון, זה בדיוק מה שקורה. הנה הג'וקר שלמעלה, מה יש מאחוריו? קלף הפושע. אז, מה אנחנו עושים? מבקשים להתנדב לחתוך באמצע, נגיד כאן הוא חתך. מחפשים את הג'וקר הראשון מלמעלה. חשוב להתחיל עם הלמעלה. תכף תבינו. עכשיו תבינו. ואז מחפשים את הג'וקר שלמטה. הנה, מאתרים אותו. בכוונה עוברים כאילו לא ראיתם אותו, כדי שלא שימו לב שאיתו אתם גוררים עוד קלף אחד. חשוב מאוד לא להראות את הקלף הזה לקהל. אבל מה הקלף מאחוריו? זה תמיד הקלף הפושע. הנה. ואז מכאן הכל ילך בעצמו. חותך באמצע, סוגר, ג'וקר ראשון.
תתחילו עוד פעם עם הג'וקר הראשון, שהוא לא יחשוד שזה אותו דבר. ג'וקר שני, מעיפים, קלף באמצע, פושע. תודה רבה, אני מקווה שהקסם שלי ירשים אתכם, ותמשיכו לצפות בעוד סרטונים שלנו. תלמדו עוד כמה מקדימים.